מה קורה אם חן לא הייתה פה? מהיום בערב עד תחילת העונה, כל ההכנות למשחקים, כל דבר, כל דבר, כאילו כל מחשבה, תקופה ש... כל מחשבה לא הגיונית שעלתה לי באמצע הלילה או איזה רעיון יצירתי שהייתי צריכה ואני לא טובה בזה וזה, אז זה טלפון אחד לכן ו... ויאללה יאללה יאללה וזה, ואז הכל מוכן תוך מתי שצריך. אז וגם שיש רגעים לא קלים, והיו רגעים לא קלים, ופה ושם וזה, אז תמיד היה עם מי לדבר ועם מי זה, אז באמת כאילו אני, איך יכולה להגיד תודה? וכן בואי תקריא את זה.